10 נשיקות מאת ריקי זקן. עשר נשיקות לי יש, 10 נשיקות בכל יום אני מחלק. אחת בשביל אבא, הכי שמחה שיש. כעת 9 נשיקות לי יש, אחת בשביל אמא, נשיקה מיוחדת. כעת 8 נשיקות לי יש, אחת בשביל סבתא, טובה ועוד איך. כעת 7 נשיקות לי יש, אחת בשביל סבא, נותרו לי רק 6. אחת בשביל לאה, כי היא החברה הכי טובה שיש. נותרו לי רק 5. לאחי הגדול ולאחותי התינוקת, נשיקה אחת לבובה ונשיקה למטפלת. ונשיקה אחרונה, מיוחדת במינה, לדודה רינה. ובכן, כן כן, 10 נשיקות לי יש. 10 נשיקות בכל יום אני מחלק.